תנשום עמוק. ברוך הבא ל-Hebrew Whispers ASMR. זה הסרטון הראשון שלנו ביחד, ואני כל כך שמחה שאתה כאן. חבר את האוזניות ותן לקול שלי לזוז לאט סביבך. עכשיו אני מדברת אליך ממש קרוב, באוזן ימין. מרגיש את הלחישה הרכה הזו? רק בצד ימין. המחשבות מתחילות להירגע. ועכשיו, לאט לאט, אני עוברת לצד השני. הנה אני כאן, באוזן שמאל שלך. תרגיש את הרוגע נכנס עכשיו מהצד הזה. מצד לצד, בעדינות, בשלווה. זה כמו ענן קטן שמנקה לך את הראש מכל המחשבות של היום. כל המשימות, כל הריצות, הכל נשאר עכשיו בחוץ. תאחד נשימה עמוקה ותשחרר את כל המתח החוצה. תרגיש איך הכתפיים שלך צונחות, איך הגוף הופך כבד ונינוח. שקט גמור בצד ימין, שלווה עמוקה בצד שמאל. אין שום דבר שאתה צריך לעשות עכשיו, שום דבר, רק להיות כאן, איתי, בשקט הזה. פשוט להקשיב ונשחרר. רשרוש רך באוזן אחת וליטוף עדין באוזן השנייה. הצלילים האלו שומרים עליך, מגינים על השקט שלך. הם מזכירים לך שהרגע הזה הוא רק שלך. אתה מרגיש את האפיים שלך נהיים כבדים? זה בסדר. מותר לך לעצום אותם. מותר לך לשחרר. היום הזה יסתיים, ועשית הכי טוב שאתה יכול. עכשיו זה הזמן שלך. הזמן של הגוף והנפש שלך להירדע, לקבל כוחות חדשים. תן לקול שלי לקחת אותך רחוק מהדאגות. רק שקט, רק שלווה. אנחנו עוד נתראה כאן הרבה ב-Hebrew Whispers ASMR, אבל עכשיו הגיע הזמן לנוח. תעצום עיניים ותצלול לתוך השינה. עד הפעם הבאה. חלומות מתוקים ולילה טוב.